למה אנחנו מתעוררים? מהו המרכז להתעוררות תודעתית? אני מדברת על המרכז שלנו. אותו מקום נעלם מרחב שהוא בלתי ניתן להשגה או תפיסה, אבל הוא נוכח בענווה ברקע. והמרכז הזה, המקום הזה, זה מקום שלא מבקש את ההתייחסות שלנו. למעשה המקום הזה מבקש אותנו לשהות ולא לברוח, להתרגל למשהו שהוא מעל סף החשיבה, להתייחס לדברים שהם לא נמצאים או מופיעים בסף החושים שלנו. מהו השקט הנח שבין המחשבות, ומהו המרכז הפנימי שמכיל את התבונה העמוקה שאנחנו חלק ממנה, אנחנו ההתגלמות של התבונה הזאת. אותה תבונה, אותו מקור של היקום, מקור נעלם אך גלוי, הוא מתגלה דרך הצורות, manifested, דרך כל צורה מהדומם עד החי והצומח, ואנחנו רק יכולים לפתוח את העיניים, להביט מסביב, להסתכל ולראות את היופי, ואיך כל זה נוצר. והתשובה תמונה בשקט, השקט החי שממלא כל מציאות, אור חי. אבל כשהדעת שלנו מוסחת ממחשבות, בעיקר מחשבות הן כוח דומיננטי, אין לנו זמן, גם זה לא מעניין את האגו להתייחס לשקט, להתייחס ולקרוא את העוצמה של התודעה, איך היא קורנת מכל תופעה כאן בעולם. זה לא כל כך מעניין את האגו כי אין בזה דרמה. אבל היקום הוא תבונתי, ואיך אני יודעת שהוא תבונתי? כי כולנו תבונתיים, כולנו חכמים. וזו החוכמה הזאת לא נולדה באופן ספונטני בתוך הגוף שלנו, היא הייתה כאן לפנינו, וכשאני יודעת ומכירה בכוח התבונה של היקום, היקום מתעורר, ונדמה שהוא יוצר חיבור איתי, עם כל אדם. אז החיבור הזה הוא כוח שאי אפשר להגדיר אותו, אבל אפשר לגלות אותו דרך התופעות, דרך השקט, דרך הרשות הפנימית שאנחנו נותנים לעצמנו, לשהות לרגע. אבל הכוח הזה מבקש שאנחנו נפנה את אותה תזזית, אותו מרוץ, להגיע למקום שהוא לא הווה, מקום שאף פעם לא נגיע אליו. המחשבה שמריצה אותנו קדימה. לכן אני פתחתי את המרכז להתעוררות תודעתית עבור כל מי שמוצא עניין, רצון, כמיהה, להתחבר לרובד עמוק יותר. כל מי שמרגיש שהתודעה מתעוררת דרכו, וזאת משיכה, ואנחנו נמשכים לדעת מי אנחנו. לא ברמה, לא בסיפור, לא ברמה הנרטיבית, אלא לדעת באמת מי אנחנו מתוך חיבור עמוק, והשאר לחיבור העמוק הזה הוא גילוי העוצמה שברווח, שבין המצבים והאירועים, בין המחשבות והתגובות הרגשיות שלנו.